בטח קרה לך שאת רוצה לבקש סליחה ולא ידעת בדיוק איך, במיוחד עכשיו לכבוד יום כיפור. אנחנו רוצים לבקש סליחה אמיתית, אבל איך עושים את זה? אז באמת, כשאנחנו מרגישים אשמים ורוצים לבקש סליחה, זה בגלל שיש בתוכנו שני דברים חשובים, שני צרכים סותרים, ואנחנו לא הצלחנו למצוא את הדרך שתמלא לנו את שני הצרכים האלה באותו רגע. וזאת הסיבה שאנחנו מרגישים לא בסדר, כי אחד הצרכים שלנו לא התמלא. ומישהו אחר גם נפגע מזה. למשל, אם קבעת עם בעלך שתאספי אותו ואת מאחרת, והוא כועס, את רוצה לבקש ממנו סליחה. אבל מה שקרה זה באמת שהיו לך שם שני צרכים שלא הצלחת למלא אותם באותו רגע. מצד אחד רצית את החופש שלך, את הבחירה שלך להתארגן כמו שנוח לך. מצד שני, את מאוד רוצה לשמור על הקשר הטוב שלכם ולהתחשב בו ולכבד אותו. אבל הוא נפגע כי הוא מרגיש שאת לא הצלחת להתחשב בו ולכבד אותו. אז מה שתעשי, תלכי ותדברי איתו ותגידי לו, אני מבינה שאתה בטח מאוד מתוסכל, כי אתה חיכית לי ואני לא הגעתי בזמן שקבענו, ומאוד חשוב לך להגיע בזמן, וגם חשוב לך להרגיש שאני רואה אותך ושאני מכבדת אותך ואני מתחשבת בך, וכל זה לא קרה. לצערי הרב זה קרה בגלל שלא הצלחתי למצוא דרך למלא את שני הדברים האלה שמאוד חשובים לי, ואני הולכת עכשיו לחשוב איך לעשות את זה. למשל, יכול להיות שאני אחליט להתקשר אליך. ברגע שאני רואה שאני עומדת לאחר, אני מתקשרת אליך כדי שאתה גם תוכל לקבל את החופש שלך, ואתה גם תרגיש שאני רואה אותך ואני מתחשבת בך. ואני אשמח לדעת אם יש לך עוד רעיונות בשבילי, איך למלא את שני הצרכים האלה שנמצאים בתוכי. אז אני מאחלת לך שתהיה שנה של סליחה וחמלה, גם כלפי עצמנו וגם כלפי הסובבים אותנו. שתהיה לנו גמר חתימה טובה, שנה טובה לנו ולכל עם ישראל.